להתקשר לה שנגיע לאיטליה. ביי. שמירי על הבית. שואלים איפה? נסעתי. שדה התעופה בן גוריון. תודה, תודה. שבת שלום, שבת שלום. פיט! וואו, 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 וואו. איזה אושר, איזה שמחה. מה? את מריחה נהדר. מה טוב, באמת? מה שם? זה אלמנטר. זה הלולו של חברת ג'יפה בעם. מה? ואתה? אתה גם מריח נהדר. אני שמתי סנו של בית שימוש. בוא'נה, אתה לא נורמלי, אתה יודע, אתה לא נורמלי, עצפן. לא, מה קרה? עם הפספוסים, עם הדולר, עם המילים האלה, הרסת את המדינה, עם ה... מה זה, דלר, מרמורמיל, מרפולצץ. תרימי את המפלץ ותרימי אותו לשפרצל. מאיפה אתה מביא את זה? מאיפה? ואנשים הפסיקו להאמין, זה מה שמשגע אותי, הפסיקו להאמין. נעלמה הנאיביות, ממך ומיגן נעלמה. אז אני לפני שבוע, ביום הזה של הגשם, שנתקעתי עם המכונית, מה אמרתי לך? ואני מנסה להתניע, ואני לא יכולה להתניע בשום פנים ואופן. אז אני יוצאת בגשם זילפות הזה, כמו עכבר, ואני מבקש מישהו, אני אומרת לו, סליחה, אתה יכול לדחוף אותי קצת מאחורה? אמר לי, מה? אמרתי לו, אתה יכול טיפה לתת לי דחיפה מאחורה? מסתכל, אומר לי, היי, יצפן! יצפן! אוקיי, יצפן, אבל באמת... הבאתי לך משהו מכל הלב, שנייה, מתנות וזה. אתה לא מאמין. זה נדיר שאומנים קונים את זה. והבאתי לך גם את ה... היא הייתה בהוואי. לא, לא, זה מחרותת שומים שהייתה צריכה להיפתח נהדר, רק פשוט, רק רגע. מעין הרע, מעין הרע. מעין הרע, ולא אחד ולא שניים, אלא באמת הרבה. נהדר, הם הכינו לנו, אתה יודע, זה קל. תראה, אוקיי, ו... אמבה. למה זה? זה אצלכם במקום הקולגייט שלנו. לא, כי אני יודעת שאתם משתמשים בזה להכל, נכון? נכון. כאילו גם לפני הארוחה ואחרי ובסוף וזה, נכון? וצחצוח נעליים, הכל. אז זה האמבה שלכם, אנחנו משתמשים בצבור. חומוס צבור עם הפפריקה. מה, תגידו, לא שיגעו אותנו הפרסומות, חבר'ה? אני שם... מה זה, איך, למה? מה, הפרסומות זה מה? אני אוהבת את זה, אני אוהבת. ואני השתגעת מזה, עם הרגליים, הפצצות האלה, קפה. זה לא עשו לנו את הראש עם הקפה, פעם שמת כפית קפה, הרבבת היה קפה. היום מה? רבע שעה לפתיחה, 12 דקות לפתיחה. רצים, מתלבשים, מתלבשים, לובשים, סמים. יושבים על עכבר, מוצאים בבסיטר, יוצאים, קפה. הכל בשביל קפה? אתה לא יכול להשתגע, והרגליים והפצצות שלה. פרנקו בומבנה, פרנקו בומבנה, פרנקו בומבנה. מאיפה, מאיפה מביאים את הלוח? מה? והרננה, והרננה לא מדהים של הרננה עם קרפרי. רננה כל היום, אפשר לחשוב שאנחנו קופצות ככה, שיש לנו מחזור. רננה עם קרפרי, עם כנפיים, בלי כנפיים, לאן אנחנו טסות, בנות? לאן, לאן? חדש עכשיו יש הטורקיז הזה עם העברור. כמה אוויר צריך שם, בנות? מה זה, ארבע כיווני אוויר? מה זה, דירה בבת ים? עם החיצים, עם הלמעלה, עם הלמטה, דבר חדש, רק פסי הצמדה. חברה שלי שמה את זה הפוך. לא, מה, אתה לא משתגע? אין לך את זה, אדוני, בשביל זה אתה לא קולט. אין לך, רק לאשתך.
והן יפות והן בננה. צצת אנרגיה צהובה, בננה. מה? ואני אוכלת בננה וגדל לי התחת, והאם? קפלת מזרקי. מאיפה מביאים? ומיכאלה ברקו, זה לא עשי? זה יפה, אבל. היא לא יפה מוות עם ה... איזה פנים, אה? פנים, איזה פה? אוכלת בננה לרוחב. אני רוצה להיות שם, אני אומרת, זה כל כך הם יפות. תגידי לי, איפה את מסתפרת? מה? הריח והשיער והכל מה שיפה. שיער, עדן שולדרס ובלק אנד דקרס בצד. לא, התסרוקת. מאיפה היא באמת? מהמספרה של בר סימפסון. תגידי, את מכירה את אבנר הנודניק? איזה מספר. יש אחד, קוראים לו אבנר בתל אביב. הוא מסתובב ומפריע לאנשים ומטריד אותה וזה. בואי תראי, גם הוא הלך למספרה. שלום, אני רוצה להסתפר, אני צריך לקבוע תור? לא, כנס, שב. בלי תור? בלי תור. איך זה בלי תור? יש שעות מתות כאלה. אבל אם אני רוצה בכל זאת לקבוע תור? למתי אתה רוצה תור? עכשיו למשל. עכשיו? אין תור. זאת אומרת שאני לא יכול לקבל אותי עכשיו? זאת אומרת שאתה יכול להסתפר עכשיו. מתי? תגיד, מה אתה רוצה ממני? להסתפר. נו, אז שב. בלי תור. תהיה חוצה. אבל אני רוצה לקבוע תור. למתי? זה הכי קרוב שיש לך. מתי אתה פנוי? מתי שתגיד. אז בוא נקבע ל... עכשיו? בלי תור. עם תור, עם תור, לעכשיו, עם תור. עם תור, אז זה בסדר. למה אתה יושב שם? אני מחכה לתור שלי. התור שלך עכשיו. עכשיו התור שלי? עכשיו, עכשיו. אז איחרתי? לא איחרת, הגעת בדיוק בזמן לתור שלך. לא, כי אם איחרתי אני יכול לבוא פעם אחרת. אבל עכשיו התור שלך. עכשיו הרגע? כן, כן. תגיד, איפה השירותים? שם, מסביב. אם אני אלך לשירותים, אני אפסיד את התור שלי? לא. ואם אני אהיה שם נגיד 5 דקות? לא תפסיד את התור. ונגיד 10 דקות? גם לא. ונגיד 4.5 שעות? גם לא. תגיד, כמה זמן אם אני אעדר ואני אהיה בשירותים, אני אפסיד את התור שלי? זאת אומרת, מה אתה עם לימי? אני לא מכיר אותך, אתה לא מכיר אותי, חבל שתמות ושאני אשב על רצח, צא החוצה! אבל אני רוצה להסתפר. אתה לא צריך ללכת לשירותים? לא, רק רציתי לבדוק אם אני אצטרך ללכת לשירותים. אז מה שדיברנו עכשיו, הפסדתי את התור שלי. 100%. איזה תספורת אתה רוצה לעשות לי? איך שאתה רוצה, קצר או ארוך? קצר או ארוך? איך אתה רוצה, קצר או ארוך? לא יודע, מה אתה אומר? מה שאתה רוצה. מה אתה אומר? מה שאתה רוצה. מה אתה אומר? מה שתגיד. מה אתה אומר? מה שאתה רוצה. מה אתה אומר? תשמע, יש לי הצעה. למה שלא תוריד את הכובע שלך, ואז נחליט ביחד איזה תספורת נעשה? רעיון מצוין. יש לך קרחת? יש לי קרחת, באמא שלי לא ידעתי שיש לי קרחת, נשבע לך, כמה אני צריך שלם? שום דבר, צא החוצה, אבל תשתף. לא, לקחתי לך תור, אני רוצה שלם, כמה שלם? 20 שקל, 30 שקל, 750 שקל, יקר לי 750 שקל. האמת, שאני לא באתי לפה לספר, מה אתה חושב שאני אידיוט? אני לא ידעתי שיש לי קרחת. אני מהלשכה להגנת הצרכן, ועשינו בדיקה לראות איך אתה מתנהג ללקוח בעייתי. קח לך 2,000 שקל פרס, מתנת הלשכה להגנת הצרכן על זה שהשתתפת בבדיקה. תודה רבה לך, להתראות. האמת שאני לא מלשכה להגנת הצרכן, אני באוניברסיטת בן גוריון, מהחוג למדעי התנהגות, ובדקנו ורצינו לראות ולחקור איך אתה מתנהג כספר ללקוח בעייתי וכספר שנמצא במצבי לחץ. קח לך 2,000 שקל פרס, ותודה רבה לך ושלום, ממש נהדר. האמת שבאתי לפה להסתפר ובאמא שלי שכחתי שיש לי קרחת, נשבע לך. תגיד, בזמן שדיברתי איתך עכשיו, הפסדתי את התור שלי? תגיד, אני רוצה להסתפר, אני צריך לקבוע תור? טוב, אני... הולך לפגוש אותה, אל תפריעו לי. מה זה חינם?
סליחה. את סוזי גילברט, נאה, חמה, גבוהה, אוהבת ים, חוף, אורז פרסי וניסים סרוסי. בול. אתה קובי בן חמו, נאה, אנרגטי, מלא הומור, אוהב אומנות מודרנית, פיזיקה גרעינית וטיפולי שורש? כסנה בוער מולך. נעים מאוד. נעים מאוד. של מי הפרחים? הפרחים בשבילך. איזה התרגשות, צריך תכף לשים אותם, אני חושבת באיזה וזה שלא ינבלו? לא צריך, הם מפלסטיק. וואו. אז מה? אתה באמת ראית את המודעה הזאת שלי ברווקים מצולמים וראית אותי והתאהבת בי והתקשרת אליי ואתה פה? אני לא מאמינה. לא, אם לא מוצא חן בנחת, אני יכול לקום וללכת. לא, לא, חלילה, זה היה מיס אנדרסטנדינג. פשוט אני נורא נרגשת מזה. אני 10 שנים כבר בסוכנות הזאת, וזה אפשר להגיד הפגישה הראשונה שלי. זאת אומרת, היו לי הרבה פגישות. המון, אלפים. אבל אתה הראשון שנפגשתי איתו. זאת אומרת, אתה הראשון שאני הסכמתי להיפגש איתו, זהו. איך? הבאת לי סתירה. נכון. למה? אני לא רוצה שום דבר, רוצה לפתוח דף נקי, בסדר? טבולה ראסיה. רוצה להתחיל יפה, אני לא נחוויתי עד עכשיו בעתיד, ואני גם לא רוצה לחוות בעבר. הבנתי אותך. טוב שלא ראת לילום בראש, כאילו... זה מה נשמע? בסדר, מה שלומך? בסדר. איך אתה? מצוין, ואיך את? גורג'ס, ואתה? מרווילים, ואת? מצוין, אתה. אוקיי, דיברנו, דיברנו. היה יפה, עברנו נושאים. היה טוב, אמרנו, פוליטיקה, מדע, כלכלה, זמן רק שיחה. כן, שיחה ארוכה, זה יפה. איזה שיחה. עכשיו מה? אז מה? בוא, זה... את עושה לי בחינה? כן. מה? בסדר, בוא ניגש לתכלס, בסדר? מה זאת אומרת, אני במועמדות? כמה שאלות קטנטנות, בסדר? בבקשה, אל תנביחי אותי אבל. לא, תדאג. אז אתה מה זה מוצא חן בעיניי? תודה, מאמי. אוקיי, השכלה? סמלית. אופי. מוצא? אנגליה. יופי, שומעים. איזה תחביבים. שחייה לעומק. אוי, אתה מתכוון צלילה? לא, אני מתכוון טביעה. אני לא יודע לצוף, אז אני טובע בתור תחביב. אוקיי, עכשיו, מצב משפחתי? רווק עם אופציה להרחבה. בסדר גמור. בריאות. ברוך השם, יש לי רק קסקסים. איזה יופי. למה? יש לי אקווריום, תוכל להכין לי את הדגים. יופי, עכשיו. תכונות אופי? אני אנרגטי, מלא שמחת חיים, ואפשר לומר אליי שאני פצצת אנרגיה צהובה. אוקיי, רכוש. יש לי דירה משלי בסחירות וזכיתי בווילון ועשינו עסק. יש. תאמה זה עושים לי. בסדר, עכשיו, איזה מזל אתה? אריה עם אופק של חמור. לא מאמינה. מה, מתאים? אני פשוט לא מאמינה, מה זה מתאים? אני תלה עם אופק שישליק. נוכל לגור בלאפה. מה, באמת? זה, אתה כל כך מתאים לי, אתה מוצא חן בעיניי, זה לא נורמלי, אני אומרת לך, אתה הר, אתה הר גש, אתה לאביור, אתה חור באוזון, אתה פשוט שילוב נדיר של רמבו ועמנואל הלפרין. וחוץ מזה, אני מתה להתחתן. הלו, רגע, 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 רגע. זהו, אני אומרת, רגע, רגע, לאן לרוץ? החיפזון מהשטן והילד מהחבלן. כן, מהחבלן. לא, אני, עכשיו אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. אוקיי, שיט. את אוהבת קולנוע? יכולה טיפה עלי. כן. את יכולה לעשות בלונים עם תפוזים? תגידי, את אוהבת קולנוע? לא. יופי, גם אני לא. אוהבת מסעדות יקרות? לא. יופי, גם אני לא. אוהבת לקרוא ספרים? לא. יופי, גם אני לא. פספוסים בטלוויזיה? לא. יופי, גם אני לא. תגידי, עכשיו השאלה הכי מכריעה לגבי יחסינו. אני לא אוהב לעבוד.
זה יפריע לך אם אני לא אעבוד בכלל כל החיים ואני אחיה על חשבונך כמו פרזית? מה? בגלל חיסרון אחד אנחנו נפסיד את החתונה? מה? זה אבסורד, זה פשוט אבסורד. בואי נעשה זיכרון דברים. יאללה, אל תשכח לרשום קילומטראז'. רוץ. הואיל ואת סוזי גילברט. לא, סליחה, קובי, קובי. יש לי איזה וידוי קטנטן. מה? אני לא סוזי גילברט. אני חברה של הקוקי סינטרה. ושלחה אותי פשוט לראות את השטח במקומה, לבדוק. האמת, גם לי יש וידוי קטן. מה? גם אני לא סוזי גילברט. ואני גם לא קובי בן חמו. אני מוטי בן טוקי. וגם הוא, גם הוא שלח אותי לבדוק את השטח. אבל האמת, מהמפגש המדהים הזה איתך, נו. אני לא יכול לעצור את אהבתי הנשגבת מעל מצחי הניצל. ואני התאהבתי בך. גם אני בך. באמת? בוא נתחתן. מתי? עכשיו. עכשיו? במקרה הבאתי איתי רב. הבאת רב? רב שאני מביאה איתי לכל פגישה עיוורת, אני מביאה שלי, אם יקרה משהו, שיהיה עליי רב. רבי! מה? הדרך? את יודעת את מי הבאתי לך לחתונה? את מי? את האחד והיחיד. מי זה? בוש הרבי! ביתנו הראשון היה אוהל ומן הצריף עברנו לשיכון אך באותם זמנים קשה היה לדעת כיצד נוכל לבחור את הכיוון יחד החלום ונזכור רק טוב
בוא שער רבי, באמת, נו, מה לעשות? זמר ענק, אני לא יכול להיפרד ממנו ככה, אני אשאל אותו מספר שאלות, למרות שאני לא גבי גזנית. בועז. כן. שלום לך. של חום מנחם